שבו אפסה אמצא לי את הדרך שאיתה אוכל לבחור בכל סיום יש התחלה שבה בכל כוחי אצליח ואתה הנחה השמש לא זורחת לא יודע מי צודק איך הירח שוב קרוב ומי יודע את הנפש של אדם בבדידותו שמשמיים לא נכתב לו שאהבה היא יהודו אם אנחנו שם ביחד זה אומר שזה תודה רבה. תודה לשיר מימון.